טוב, אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו מתוך הספר דעת תבונות לרבנו משה חיים לוצאטו עליו השלום, ואנחנו עסוקים בבירור סוגיית הייחוד ובפרט בצורך לסתור את הדעות השונות המכחישות את הייחוד כדי להגיע אליו. בסוף הפרק הקודם אמרנו שרמח"ל יפרט בפנינו את הדעות השונות ויסביר כיצד פורחים כל שיטה ושיטה כדי להגיע בסופו של דבר אל הייחוד, ושאין אפשרות להאמין בייחוד השם בשלמות ללא שפוסלים את הדעות השונות שמתעוררות כאשר הרצון לקבל דליבה, כלומר התאווה, מבקשת לפרוק את עול האמונה שבדעת. לפני שאנחנו ניגשים למלאכה, הייתי ברשותכם רוצה להקדים שתי הקדמות קצרות. הראשונה מופיעה בדבריו של בעל הסולם עליו השלום, כשגם הוא בדרכו שלו ומסיבותיו שלו עוסק בבירור הדעות השונות המכחישות את האמונה. מכחישות את האמונה, אין הכוונה שמכחישות את קיומו של הבורא, אלא את השגחתו, דהיינו את הנהגתו בעולמו, או את מה שלימד אותנו רמח"ל בשיעור הקודם, שאמונת הייחוד היא לא רק שהקדוש ברוך הוא אחד, אינו די שנבין שהוא אחד במציאותו, דהיינו שאין מוכרח ומחויב המציאות אלא הוא, ושאין בורא אלא הוא, אבל צריכים אנו להבין עוד שאין שום שליט ומושל אלא הוא, ואין מנהיג לעולמו או לשום בריאה בעולמו אלא הוא, ואין מעכב על ידו ואין מונע לרצונו, וזהו ששליטתו יחידית וגמורה. זוהי אמונת הייחוד. עכשיו, מה יכול לגרום לבני אדם לחשוב שלמרות שאין בורא אלא הוא, ושאין מחויב המציאות אלא הוא, ובכל זאת יש מונע לרצונו, או מעכב על ידו, או מנהיג לעולמו חוץ ממנו? פתאום שאדם יחשוב מחשבות כאלה. תשובה. כשאדם מגיע לעבודה חדשה, התקבל לעבודה, מסבירים לו מה הוא צריך לעשות, הוא שואל מי הבעל הבית, כדי לדעת למי להתייחס יותר, למי פחות, את מי לקחת ברצינות, את מי פחות. אומרים לו זה בעל הבית. האם יש לו עניין להכחיש את היות אותו אדם בעל הבית? לא. אבל מה יקרה כשהוא רואה ששאר העובדים לא סופרים את בעל הבית, ושהוא אומר להם מה לעשות והם מצפצפים עליו? מה קורה אז? אז בשלב ראשון הוא בודק, הוא שואל, אבל לאט לאט מחלחל אל ליבו הרעיון שאפשר או שהוא לא בעל הבית, או שהוא בעל הבית אבל יש מישהו שהוא בעלים של בעל הבית, או שיש לו שותפים. כלומר,
ההתערערות של ידיעת היות אותו אדם בעל הבית מתרגשת ובאה על האדם כשהוא רואה שהמציאות לא מגיבה לעובדה שהוא בעל הבית. אומר בעל הסולם, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב ושהוא ברא את העולם בחוכמה. אבל כשאנחנו מתבוננים בבריאה, מתחילים להתעורר ספקות. הנה כל בר דעת, הוא כותב, המסתכל במציאות הארוכה לעינינו. אדם שמתבונן מבעד להדשת המיקרוסקופ. מה הוא רואה? הוא מוצא בה בית הפכים מקצה לקצה. כי כשמסתכלים בסדרי הבריאה, מבחינת מציאותה ועמידותה, כלומר, החוקיות שבבריאה, היציבות שבה, הרי בולטת לעינינו הנהגה מאושרה עד להפליא, בחוכמה עמוקה ובכישרון רב. אין להתהוות חלקי המציאות, הוצאתה מן הכוח אל הפועל, והן בהבטחת קיומה בדרך כלל. אתה רואה כאן פלא עצום, סדר מופתי, חוכמה שניבטת מכל אטום ואטום שקיימים בבריאה. וניקח לדוגמה. תנסו לדמיין מה היה קורה אם כשנולד להורים ילד או ילדה, אין להם תחושת קרבה או אהבה לגוש הבשר הוורדרד הזה. והם חשים כלפיו כמו שחשים בני אדם אל מול נתחי בשר שנמצאים במקרר של הקצב. פחות או יותר, כן. אתם יודעים מה היה קורה? מה? קץ האנושות. ניקח לדוגמה סדרי הוויה למציאת מין האדם. והנה האהבה והעונג של המולידים מוכנה לו לסיבה ראשונה. שזה אומר, ככה אתה חושב. אז בואו נגיד את זה אחרת. אם לא הייתה אהבה ולא הייתה תאווה, לא היה עולם. מה גורם לאנשים להביא לעולם ילד? הילד? איך הילד יכול להיות הגורם להורים להביא אותו לעולם אם הוא עדיין לא ילד? כלומר, יש כאן איזה משהו ארטילאי שהוא זה שגורם להורים להביא אותו לעולם? אומר בעל הסולם, זה בעולם אוטופי. בעולם המעשי, מה שגורם להורים להביא ילד לעולם זה האהבה שיש ביניהם. וכיוון שיש ביניהם אהבה, הם רוצים שהאהבה הזאת תמשיך. ולכן הם רוצים להביא לעולם יצור שמשלב בתוכו את שניהם, שהוא למעשה הנצחה של אהבתם. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. אז מה המורה מלמדת? שהאדם עוזב את אביו ואמו, ומתחבר עם אשתו, ונהיים בשר אחד, מחובקים. יכול להיות. רש"י לא מסביר כך. אפשר לקבל חומש? אומר רש"י, בחומש בראשית,
על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד, אומר רש"י, לבשר אחד, הולד נוצר על ידי שניהם ושם נעשה בשרם אחד. כלומר, האהבה גורמת לבני אדם לרצות להיות אחד עם השני. הכי אחד עם השני שיכול להיות זה חיבוק. אבל אם בודקים יותר, הכי אחד עם השני שיכול להיות זה ששניהם ממזגים לגוף אחד כל אחד את עצמו. ושם הכרומוזומים שלו והכרומוזומים שלה יוצרים בשר אחד שמשולב משניהם. זה לא רק תולדה משותף, זה ממש שניהם. מה גורם לאנשים לעשות טעות כזאת? היא טעות יקרה, לא רק כלכלית. אחרי השואה, היו אנשים שלא רצו להביא ילדים לעולם, למרות שהילדים שהיו להם נלקחו מהם. ולכאורה צריך להיות הפוך. הרי מי שאיבד דבר יקר, עד שלא יקבל דבר יקר כערכו, לא יתנחם. נכון. לא רוצים יותר ילדים. למה? כי הם לא מסוגלים לחשוב. לא יהיה להם יישוב הדעת לחיות בעולם הזה, והם יהיו עסוקים כל הזמן בלהגן ולשמור על הילד שיבוא במקומו. כלומר, כשמביאים ילד לעולם, זה אמנם נחמד ויפה, אבל מתחת למכסה מנוע מסתתרים הרבה רגשות של מתח, של חרדה, של לחץ, של פחד. כי עכשיו אתה צריך לדאוג לעוד אנשים. עכשיו הטוב שלך כבר לא תלוי רק בך. הוא תלוי באחרים. ואתה לא תמיד יכול להגן עליהם. אז מה בכל זאת מביא אנשים להביא קופסאות כאלה לעולם? תשובה? אהבה. אם לא הייתה אהבה בעולם, בני אדם לא היו מביאים לעולם ילדים. בעלי חיים מביאים לעולם ילדים כי אין בהם דעת. ומי שאין בו דעת, לא צריך אהבה בשביל להביא ילדים. אבל מי שיש בו דעת, תסתכלו היום. מה קורה בעולם המערבי? לא מביאים ילדים. אירופה, מה שנקרא יבשת הישנה, מצויה, בגירעון דמוגרפי. למה? בדיוק מהסיבה הזאת. כי איפה שיש גאווה, אין אהבה. ובעולם שאני במרכז, שם ערס הגאווה. ואם אני במרכז ויש גאווה ואין אהבה, למה שיהיו ילדים? נכון. אומר בעל הסולם, והנה האהבה והעונג של המולידים מוכנה לו, למי? לוולד. לסיבה ראשונה. כלומר, אל תחשוב שבאת לעולם כי רצו אותך. אותך לא רצו כי אותך לא היה. הייתה אהבה בין ההורים שלך, ובגלל זה אתה כאן. אגב, היום זו גם מעלה גדולה. אשר היא בטוחה ונאמנה מאוד לתפקידה. כלומר, אנחנו נזרקה בנו אופציית האהבה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהעולם ימשיך להתקיים. וכשהטיפה היסודית נעקרת ממוח האב,
ההשגחה הזמינה בעדה מקום בטוח, מסודר, בחוכמה רבה, המכשירה לקבלת רוח חיים. סיפר לי חבר שבמשך הרבה שנים הוא ורעייתו לא נפקדו בילדים. והוא שיתף אותי במקצת מהתלאות, מהמשברים, מהחוויות הלא פשוטות שהם עברו. מתוקף הנסיבות, לו ולאשתו היו לא מעט שיחות עם הפרופסורים שטיפלו בהם. והוא אמר לי, אנשים לא יודעים, אבל לי, הפרופסור אמר, אנחנו יודעים המון. אנחנו יודעים הרבה יותר ממה שידעו לפני דור אחד. אבל יש דבר אחד, שאין בעולם, לפחות עד היום, פרופסור שיכול לדעת. אם הביצית תיקלט או לא, אף אחד לא יודע. אין לנו היום הנתונים כדי לצפות האם זה יתרחש או לא. כל פעם אותו ספק מתעורר מחדש. אנחנו יכולים לעשות הכל, אנחנו יכולים לעזור לכם. אם זה יקרה או לא, אף אחד לא יכול להבטיח. למה? כי אנחנו פשוט לא יודעים. וההשגחה מזמנת מקום מסודר בחוכמה רבה, המכשירה לקבלת רוח חיים. ושם ההשגחה מחלקת לו לחם חוקו דבר יום ביומו במידה מדויקת, וגם מצעות נפלאות הכינה לו ההשגחה בבטן אמו, באופן שכל זר לא יזיק לו, וכן מטפלת אמו בכל צרכיו כמו אומנת מנוסת. לא תשכחהו רגע עד שירכוש לו חיל וכוח לצאת לאוויר עולמו. ההשגחה משבשת דעתה של האישה והופכת אותה למחורה, לגוש הבשר שנמצא ברחם שלה. אשר אז ההשגחה משאלת לו כוח וגבורה על זמן קצר, באופן שיספיק לו לשבור החומות המקיפות אותו. כשאתה מסתכל על תינוק שנולד, אתה שואל את עצמך איך הוא יצא שלם. זה פלא. יותר מזה, אנחנו יודעים שתפילין איפה מניחים? במקום שמוחו של תינוק רופס. כלומר, יש כאן איזה שקע שאסור לגעת בו יותר מדי. פחות או יותר, מתי השקע הזה מתייצב? שנה ושמונה חודשים, פלוס מינוס. וכאן מתעוררת שאלה. הרי התינוק לא יוצא לאוויר העולם בחודש חמישי בדרך כלל. למה? כי לא נגמרו איבריו, כי הוא עדיין לא מושלם. למה התינוק לא נשאר עד שאותו מקום כבר לא רופס? למה הטבע מוציא אותו בגיל 9 חודשים למרות שעל פניו הוא לא מושלם? תשובה, כי הטבע ישב וחשב ועשה מאזנים. הוא אומר ככה, אם נוציא אותו מוקדם מדי, הוא לא ישרוד. אם נחכה עד שהמקום שמוחו רופס יתקשה, הוא לא יצא. אז צריך למצוא את אותו זמן. צריך למצוא את אותו זמן
שמצד אחד זה הכי מאוחר לצאת, ומצד שני זה הכי קרוב למצב שאפשר לצאת. ואז הוא יוצא בגיל 9 חודשים. זה הטבע, כי הטבע הוא חכם מאוד. הוא כמו גיבור, מנוסה ורגיל, הולך ופורץ לו פתח יציאה ויוצא לאוויר העולם, וגם אז, כשאתה רואה את הקופסה השברירית הזאת, ההשגחה לא שרה מעליו. כמו אמא רחמנייה דואגת לו להביאו לאוהבים נאמנים כאלו שאפשר לבטוח עליהם, ברוב המקרים, שנקראים אבא ואמא, שיעזרו כל ימי חולשתו עד שיגדל ויוכל לשמור על קיומו בכוחו עצמו. וכמו האדם, כן בעל חי, וכן הצומח והדומם, כולם מושגחים בתבונה וברחמים עד להבטיח את מציאותו עצמו ולהשתלשלות מינו אחריו. כאילו מלאך שומר עליו. ואז כשהוא כבר עומד בכוחות עצמו, הכל מתהפך. הרחמים נעלמים, ההשגחה מסתתרת, ומתחילות המלחמות והמאבקים ומלחמת הקיום. מה קרה? הרי מי שיצר את המסגרת הזאת הוכיח את החוכמה האדירה שבשימור הנבראים. נגמרה הסוללה. מה קרה? והמסתכלים אמנם מבחינת הכלכלה והכשרת הקיום של אותה המציאות, הרי בולטים לעיניהם אי סדרים ובלבולים גדולים כמו שלא היה כאן שום מנהיג ושום השגחה. זאת אומרת, זה עובר ועובד בערך ככה. עד תקופה מסוימת אי אפשר להתעלם מההשגחה גם אם סוגרים את העיניים בחושך. ומאותו רגע, גם אם מאוד מתאמצים, נראה שאין השגחה בכלל. זה מצב כותבי, הפוך לחלוטין אחד מהשני. למה זה ככה? ואיש הישר בעיניו יעשה, וכל אחד בונה על חורבנו של חברו, ורשעים השיגו חיל וצדיקים נרמסים באין חמלה. כלום. פשוט שום כלום. ואז התינוק הזה, שכשההשגחה הייתה סיבת קיומו, כשהוא גדל, הוא לא זוכר את מוצאו ואת צור מחצבתו, והוא מסתכל על המציאות ואומר, איפה אלוהים? איפה ההשגחה? למה קשה לי? בלי שהוא מעלה בדעתו שעצם קיומו המאפשר לו לומר שאין אלוה, הקיום הזה הוא עדות להיות השגחה בעולם. כי בלעדיה לא היית פה. ותדע, אשר הופכיות הזו הנמצאת ארוך לעיני כל מרגיש ומשכיל, העסיקה את האנושות עוד מימים ימימה. עוד מימים קדמונים. ושיטות רבות היו להם כדי לתרץ את בית ההפכים האלה המתראים בהשגחה, אשר משמשים בעולם אחד. זה לא רק טוב ורע. זה השגחה והיעדר השגחה. זה סדר ובלגן. זה חוקיות ואנטי חוקיות. וכשאנשים מתבוננים בזה, או שאין להם תשובה לאי החוקיות, או שבגלל אי החוקיות הם מסבירים את החוקיות במקרה.
כי אי אפשר להכיל את שניהם. וכאן בעל הסולם מציג בפנינו כמה שיטות. אנחנו נקרא אותם גם כדי להבין, וגם כדי שלאחר מכן כשנלמד את הדברים בדעת תבונות לרמח"ל, אז אנחנו נראה או שבעל הסולם למד רמח"ל, או שרמח"ל למד בעל הסולם. בסדר? שיטה א', טוב, איך מתמודדים עכשיו עם הסתירה הזאת? עם הניגוד הזה? אגב, לא כל אחד רואה אותו. הוא כתב מי רואה אותו. מי רואה אותו? לא, לא, לא שמעתם? כל מרגיש ומשכיל. הזברה לא רואה את זה. ויש כאלה שלובשים פיג'מה למרות שהם לא זברה, וגם הם לא רואים את זה. רק מרגיש ומשכיל, רק בעל הרגש פנימי, בעל רגישות פנימית ושכל, נאלץ להתמודד עם השאלה הזאת. שיטה א' היא הטבע. מכירים את המילה הזאת? הטבע. זה הטבע. ככה זה בטבע. נכון? אה? הטבע הוא מונהג, אין לו שכל מצד עצמו. ככה אתה חושב. אבל יש כאלה טוענים שככה זה בטבע, וגם אני עזבתי כן. אז מה לעשות? אז צריך להתמודד עם הטיעון הזה. כי אם אין לך תשובה לככה זה בטבע, אלא זה רק עניין של אמונה, זה לא ייחוד השם. זה אמונה. זה לא ייחוד השם. ייחוד השם זה שלילת הטענה שככה זה בטבע. זה לא יכול להיות שככה זה בטבע. השאלה למה? אז צריך להבין את הטיעון שלהם. שיטה זו היא שיטה קדמונית מאוד. למרות שאנחנו חושבים שהיא נולדה במאה ה-19, בתחילת המאה ה-20, זו לא טענה חדשה. לפני 400 שנה כבר, היה מי שטען שהבורא אזוק במוסרות הטבע. טוב, הוא לא אמר שיש רק טבע, אבל בעצם זה מה שהוא אמר. שהבורא מוגבל בטבע של עצמו. כבר לפומאי. שיטה זו היא שיטה קדמונית מאוד. כי מתוך בית הפכים אלו שמצאו בולט לעיניהם לבלי שום דרך ומבוא איך לקרבם זה אל זה, אי אפשר להטיל שלום בין ההפכים האלה, באו לכלל הנחה. אשר הבורא והממציא את כל אלה, המשגיח בכוח חזק על קיום מציאותו שלא יתבטל אף משהו אמנו, אינו בעל שכל כלל. סליחה, אינו כלל בעל שכל ומרגיש. פירוש? שהאלוה הוא לא משהו, הוא לא מישהו, הוא משהו. הוא לא בעל שכל, הוא לא מרגיש, הוא לא ישות. הוא משהו כזה, מין כוח כזה. ולפי כך, אף שממציא ומשגיח על קיום המציאות בחוכמה נפלאה, הפלא ופלא, עם כל זה הוא עצמו חסר דעה, ושלא מדעת יעשה כל זאת. כי אם היה בו דעת והרגשה, ודאי שלא היה מניח קלקולים כאלה בדרכי כלכלת המציאות בלי שום חבלה ורחמים על המעונים, ולפיכך כינו בשם, AI קוראים לזה היום? AI, איך קוראים לזה? כן. ולפיכך כינו בשם טבע. כלומר, משגיח חסר דעה והרגש. חוקי טבע. ולפי כך אין כלל לדעתם על מי להתרעם או להתפלל או להצטדק לפניו. כאילו זה מה יש. שתבין, זה אין כאן מישהו חכם.
אם היה כאן מישהו חכם, היה לך מי לשאול שאלות. יש כאן מכונה. במכונה הזאת יש חוקיות. היא פועלת על פיה. מה שאתה רואה, זה מה שיש. כן, אז למה זה ככה וזה ככה? כי זו טבעה של המכונה. שככה היא. על מי שואלים שאלות? על מי שהוא חופשי. אם הוא מישהו שאינו חופשי, או אם הוא אינו מישהו למרות שהוא חופשי, עליו לא שואלים שאלות. ככה זה בטבע. אבל זו חוכמה אדירה, נכון? כי הטבע יש בו חוכמה. לא הוא חכם, יש בו חוכמה. זה שאתם לא מקבלים את זה, זה לא כי זה לא הגיוני. זה כי נולדתם באווירה דתית. עניין של תרבות. לא טענה מופרכת, נכון, נכון. נכון, הרבה אנשים הגיעו לשם, ולא טיפשים. כי אם הם היו טיפשים, בכלל לא היו להם שאלות. ואם היו להם שאלות, זה כי הם בעלי הרגש, ומשכילים. אז אם הם בעלי הרגש ומשכילים, הם הגיעו למסקנה כזאת, כי זה הגיוני. לא הגיוני, אתה אומר. בסדר. זה קטע דתי. אבל אם אני אומר שזה משהו, זה לא מה שאני שם מגדיר את זה, אם אני מגדיר את זה, דבר שמודע יש לו הגבלות? כן, אבל זה לא פרסונה. זה מכונה. מכונה זה גם משהו. אבל במכונה אין דעת. אין תבונה. אין ישות. זה מה שיש. אבל זו הסתירה, כי המכונה, אם אנחנו הולכים רגע עם המכונה, יש בה תכנון מופלא. זה נכון. הבינה המלאכותית היא דבר מדהים. היא דבר מדהים, אבל יש לה תקלות. אז היא יודעת לעשות הרבה דברים, אבל פתאום מתחילה לדבר שטויות. למה? אתה אומר, איך יכול להיות שבן אדם כזה חכם מדבר כאלה שטויות? הוא אומר, זה לא בן אדם. זה מכונה. אלה הם מגבלות המכונה. בסדר? עם השנים היא תתקן את עצמה. אבל זה לא היא. זה נעשה מעצמו. אתה אומר, למדנו בהקדמה, אני הבנתי אותך, אני רוצה רק לחזור על שאלתך בשפה שלי. בעל הסולם כותב בהקדמה לספר הזוהר, שאדם צריך לשאול את עצמו כמה שאלות לפני שהוא מתחיל לחיות. רק כיוון שהוא לא קיבל שכל מיד כשהוא נולד, אז הוא שואל אותם מאוחר יותר. כשהוא מקבל את השכל, בגיל 60, 70, מתי שהוא מקבל. ואחת השאלות שאדם צריך לשאול את עצמו, זה שהרי השכל מחייב שהוא יתברך טוב ומיטיב שאין למעלה ממנו. ואיך ברא בריות שתתעננה ותתייסרנה כל ימי היותם, ועלו מדרך הטוב להיטיב ולכל הפחות לא להרע כל כך. כך הוא כותב. אתה מוכן לענות לעצמך? למה אין קושיה? תחשוב טוב לפני שאתה עונה, כדי שהתשובה תהיה לא פחות טובה מהשאלה. לך על זה. בוא ננתח ביחד את מה שאנחנו למדנו ואת השאלה שלך. אנחנו אמרנו שעל מכונה אי אפשר לשאול שאלות. ואתה אומר, אנחנו כן שואלים שאלות. הרי השם יתברך הוא טוב ומיטיב, אז איך הוא ברא בריאות שתתעננה ותתייסרנה? תשובה. השאלה שאתה שואל על הקדוש ברוך הוא, לאיזה רובד אתה משייך אותה? הטכני? הרוחני? המוסרי? לאיזה רובד? השאלה שלך...
המוסרי. מוסרי קיים אצל מכונה? לא. לא. אצל מי קיים מוסרי? אצל בעל דעת, מחשבה, מודעות, נכון? הם טוענים שאין דבר כזה. הם למעשה רצחו את המוסר. הם המציאו אותו מחדש כדי לקיים את החברה. אבל אין לו קיום עצמי באמת למוסר. הוא מין צורך קיומי של בני אדם בעלי רצונות, שכדי שאחד לא יאכל את השני, צריך להמציא מנגנון ולקדש אותו, ובעזרתו נגביל את רצונותיהם של בני האדם כדי שיוכלו לחיות זה לצד זה. אבל אין למוסר ערך עצמי אובייקטיבי. כשיש בורא לעולם, אנט חכים ולאו בחוכמה ידיעה, את מבין ו... זה כן, שם אפשר לשאול. הלא הוא יתברך טוב ומיטיב. מה זה טוב ומיטיב? מכונה היא לא טוב ומיטיב, היא מכונה. כשאתה אומר הבורא טוב ומיטיב, אתה מיד לא מסכים עם כל מה שהם טוענים. כי הם טוענים שככה זה בטבע. אתה שאלת את עצמך פעם, למה נורת לד היא לא מוסרית? זה לא יפה. לא באמת. כשאתה צריך אותה היא לא עובדת. ולא שלא השקעת בה. השקעת בה, טיפחת אותה, קנית אותה, ניקית אותה. מה לא עשית בשבילה? וכשאתה צריך אותה היא לא שם. זה לא מוסרי. שאלת פעם את עצמך שאלה כזאת? לא שאלת. למה? כי זה מכונה. השאלה שלך לא קשורה לנושא שלנו. אנחנו נמצאים עכשיו במקום אחר. אנחנו עוסקים בטענה של אלו האומרים שהטבע הוא לא ישות בעלת תבונה. היא משהו כזה. מין אוסף של פרט, מין מכונה, מעבד כזה. זה הטבע. ועל זה לא שואלים. כשיש לך שאלה על הטבע ואין לך תשובה, התשובה היא, זה הטבע שלו. זה הטבע שלו. ככה זה. נכון. בעבר, כשאנשים היו חכמים, הם לא הסכימו לקבל את הטענה, ככה זה בטבע. ולכן הם טענו שהטבע חכם. כך טען אריסטו. שלטבע יש שתי תכונות. אחת, חוכמה. שתיים, תנע עצמי. זאת אומרת, לכל חלקיק בבריאה יש שכל, ויש לו יכולת תנועה עצמית מתוכו, כדי לעשות את מה שהשכל שלו אומר. ולכן כל החלקיקים מסתדרים בעולם בצורה מופלאה. כי כל חלקיק וחלקיק יש לו שכל לדעת איפה הוא צריך להיות ואת הכוח להיות שם. עד שהגיע דקארט, לפני... אז לא יודע מי זה? הוא היה גר ליד מפיית ברמן. לא אנג'ל חזו שלו, ברמן. רנה דקארט וטען, למעשה עשה קבורת חמור לשני היסודות המרכזיים האלה של אריסטו. הוא אמר ככה, הטבע הוא מטומטם ואין לו תנע עצמי. אז איך הכל מסתדר? יש חוקים, חוקי טבע, שכובשים את חלקיקי החומר שמסתדרים על פי החוקים הללו. ככה הוא אמר. עד היום אנחנו פחות או יותר כמעט מעצבים את התודעה שלנו על פי העקרונות האלה. כן. אז השיטה הזאת היא שיטה קדמונית, היא לא חדשה. היא נולדה כצורך אינטלקטואלי של אנשים חכמים ומרגישים שהתבוננו בבריאה
ולא הסכימו, לא השכילו למצוא את הצד השווה שמחבר את הבלבול והאקראיות עם הסדר והחוכמה. לפי כך כינו הוא בשם טבע, כלומר משגיח חסר דעה והרגש, ולפי כך אין כלל לדעתם על מי להתרעם או להתפלל או להצטדק לפניו. את פה בסדר? במאמר י' ג' הוא נוגע שוב בטענה הזאת, והוא כותב כך: הנה בדורנו זה, הנה כמעט הוסכם בין רוב חכמי הזמן שלא להאמין בשום דבר זולת הכל הוא טבע. זה סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. חכמי הזמן זה מדענים, כן. וכל כך שולט זה, כמו שהיה כבר לדעה קדומה למעלה מכל ביקורת. כאילו, זה ברור מאליו שהכל טבע. עכשיו נדבר. אומר בעל הסולם, אי אפשר לזלזל בטענה כזאת שהפכה לנכס צון ברזל. אי אפשר לסתם, אנשים טיפשים. אנשים לא טיפשים. אם כל כך הרבה אנשים חכמים מגיעים למסקנה הזאת שבעיניך היא לא חכמה, אז תבדוק למה. למה כולם טועים? מה השורש לטעות? אולם הרשוני נא לישא וליתן מעט באותו כוח הטבע הקדום שהמדענים נתנו לו כוח השליטה. ואשאלכם בית שאלות. בוא נדבר על זה. האלף, אם כוח הטבע הזה הוא חלקי, דהיינו שלכל בריאה יש טבע מיוחד שאין לה יחס של כלום עם הסביבה, כמו בין החיים ובין הפלנטות, וכדומה כל אחד כוח טבע מיוחד לו, או כוח הטבע הזה הוא אחד כללי. האם יש הרבה טבעים וכל טבע הוא מיוחד לעצמו, או שיש איזה חוק אחד שמאחד את כל התת-טבעים שאנחנו רואים מול העיניים? במאמר מוסגר הוא כותב, איך זה קשור לענייננו? ובאמת השאלה הזאת דומת לריבוי אלוהיות או אחדות. אלילות או השם אחד? תגידו לי, האם לכל חלקיק יש טבע משלו, או שיש טבע אחד שמחבר את כולם? ואם תאמר שכוח הטבע הוא חלקי פרטי בלי יחס משותף, אם כן, מי הוא המתווך ביניהם ושוקלם בכל אותו הדיוק שלא יבלה איש לרעהו? שזה למעשה מה שגרם לדקארט להתכחש לשיטתו של אריסטו. כי גם עיוור ימצא סדר ומשטר שלם בין הפלנטות, אשר כוח הטבע מקציב לכל אחד ואחד סיבוב כזה אשר לעולם לא יזיק לרעהו, משקל וחישב אותם החשבונות העמוקים ליתן משטר וסדר ארוך בין מחנה גדול, בעת שחיים ביניהם בשלווה נאמנה ואהבת אחים ממות עולם עד היום הזה. זאת אומרת, אם לכל אחד יש טבע משלו, איך כולם מסתדרים ביחד? ואם תאמר שיש להם איזה חשבון זה עם זה, שעל כן כל אחד ואחד מכיר את מקומו ושומר על דרכי חייו, הרי בהכרח אותו היחס המשותף לכל מרחבי הפלנטות ועל אשר עליהם, הרי הוא כוח מיוחד הכולל את כולם. ועד בית.
של פלנטות. אבל חייב להיות איזה משהו או מישהו שמבסס ומשקלל ומחבר את כל הנתונים. ואם הוא כוח מיוחד, הלא הוא משגיח, הוא מנהיג, כמו אלוהים. אז חזרנו אליו. מאיפה הגענו אליו? מהטבע. אלא, רגע, מחלוקתכם בשניים. אז מה בכל זאת ההבדל בינינו? הרי שנינו אומרים שבשביל לחבר את כל חלקי הטבע צריך אלוהים. אז איפה הוויכוח? בשתי נקודות. האלף, שאינו מחדש, הוא לא ברא את זה, ואנחנו אומרים שכן. והבית, שאין לו שכל, אלא הוא חסר דעת ועיוור, ואינו שומע ואינו רואה. ואנחנו אומרים שכן. כלומר, אין ויכוח בינינו באשר למציאות אלוה שמנהל את העולם. הוויכוח בינינו הוא מיהו. אם הוא מיהו או מהו. על זה הוויכוח. מה יגיד בזה אתאיסטים? אה? מה יגיד בזה אתאיסטים? את מה שהוא אומר. הם אומרים, יש כוח, קוראים לו הטבע, וזה ככה העולם עובד. אבל הם גם איתנו שיש מישהו שצריך לנהל את הטבע, שאלוהו. חלק מהטבע זה היכולת לנהל את עצמו. בטבע. דרך הטבע. מה זה אומר? כוח, כוח, כוח המשיכה. אז יש כוח שהוא, אגב, המדע עד היום מחפש את החוק האחד שמחבר את כל החוקים. את זה הוא מחפש. כי חייב להיות כוח אחד שהוא זה שמתאם בין כל החוקים כולם. אחרת, החוק השני של התרמודינמיקה היה גורם להתפרקות העולם, היקום, ולא לחיבור שלו. זאת אומרת, יש כוח מסוים, ככה דקארט הגיע לאלוהים. יש כוח מסוים שאחראי על כל הכוחות. הוא מבסס, הוא מחבר ביניהם. רק שיש כאלה שאומרים שהוא עיוור וחרש וחסר הרגשה, ויש כאלה שאומרים שלא. על זה הדיון. אלה הם תחומי הדיון. הם לא יגידו את זה בשפה הזאת, אבל על זה הדיון. האם זה משהו או מישהו? עד כאן ברור? זאת אומרת, מה שגרם לבני אדם להאמין בטבע, זו הסתירה הנוראה הנגלית לעיני הנבראים בין הסדר והחוכמה להופכיותם. את פה ברור? חוסר הסדר. אתה הגעת? עכשיו? בהתחלה? נו, אז לא שמעת מה אמרנו? הנה כל בר דעת המסתכל במציאות הערוכה לעינינו מוצא בבית הפכים מקצה לקצה. מצד אחד, חוכמה אדירה בהתפתחות ובקיום של הנברא, מבחינה טבעית. מצד שני, חורבן, מאבקים ומלחמות והרס בכל מקום שהנברא הזה הולך. אז הוא לא משגיח. בסדר? הדעה השנייה. יש שהחכימו יותר. כלומר, זו השיטה הכי פרימיטיבית. כלומר, השיטה שהמדענים הגיעו אליה אחרי כל כך הרבה שנים, היא הפרימיטיבית ביותר. יש שיטה יותר עתיקה, אבל היא פחות פרימיטיבית.
כיתה ב' היא בית רשויות. יש שהחכימו יותר. כי היה קשה להם לקבל את ההנחה הזאת של השגחת הטבע. מין המצאה כזאת. Made in China. הטבע. משום שמתוך שראו השגחת הוויות המציאות המובטחת לקיומה בחוכמה עמוקה למעלה מכל פסגה אנושית. עם כל הכבוד לטבע העיוור והחרש, שמע, זה, יש גבול למקריות. יש אנשים שמתקרבים לשם יתברך ולתורה לא מתוך התבוננות, לא מתוך מחשבה. מה שגורם להם מה שמניע את בקשתם את השם, זה אירוע שבינו ובין האינטלקט אין שום קשר. ברוב המקרים, לא ברוב, אני לא יכול להגיד סתם, אבל בהרבה מקרים שנתקלתי בהם, זה איזשהו אירוע של צירוף מקרים בלתי אפשרי. אין תשובה. אתה רוצה להגיד לי שבדיוק מה, זה נשמע לך הגיוני? לא הגיוני. יותר הגיוני שיש השגחה מאשר שזה צירוף מקרים. עכשיו, אצל כל אחד, נקודת השבירה נמצאת במקום אחר. אצל אחד זה מספיק שהוא פספס אוטובוס והייתה תאונה והוא ניצל, אז יש אלוהים. אצל אחד זה קצת יותר, מה שנקרא, מורכב. זאת אומרת, צריך כמה גורמים. אצל אחד זה צריך ממש במשך זמן ארוך. למשל, אצל אחד מספיק מכת דם. אחד צריך גם צפרדע. אחד, בלי קריאת ים סוף אין מה לדבר איתו. ואחד צריך 40 שנה מן. כל אחד יש לו נקודת שבירה במקום אחר. זה לא מביא אותו להיות דתי או לקיים מצוות, אבל זה אומר לו, תשמע, יש פה מישהו, לך תבדוק. ואז הוא מפעיל את השכל. השיטה השנייה של בית רשויות נולדה כי היה קשה להם לקבל את ההנחה הזאת של השגחת הטבע. כאילו, יש גבול עד כמה רחוק אתה יכול ללכת עם המקריות בלי לצאת טיפש. משום שמתוך שראו השגחת הוויות המציאות המובטחת לקיומה בחוכמה עמוקה למעלה מכל פסגה אנושית, לא יכלו להסכים שהמשגיח על כל אלה יהיה בעצמו חסר דעה. כי כלום יש לך נותן מה שאין בו. וכלום יש לך מלמד ומחכים לחברו בעוד הוא עצמו טיפש. ואיך אפשר לומר על מי שמסדר לפנינו מעשים בחוכמה נפלאה, אפלה ופלה, שאינו יודע מה הוא עושה. אלא במקרה הוא עושה כך. בעת שגלוי לכל שאין המקרה יכול לסדר שום מעשה מסודר בסדרי החוכמה. ולא עוד, אלא גם להבטיח לו סדר קיומי נצחי. ההוכחה שמי שטוען שהעולם הקראי שקרן, זה קצב פעימות הלב שלו. כי אם, למרות שהעולם נוצר במקרה, הוא הולך לישון רגוע כי הוא יודע שהוא יקום בבוקר, ושהשמש תזרח, אז הוא או שקרן, או טיפש גדול, שאני לא רוצה להגיד איך קוראים לו. ממה נפשך? איך אתה יכול לישון רגוע? אם אתה יודע, אבל זה מקרה. אבל זה אקראיות, זה יכול להפסיק מחר. ההסתברות הזאת על מה מבוססת? על אוסף מקרים לא קשורים אחד לשני. למה שזה לא יפסיק עכשיו? כי הוא מאמין בטבע. אבל הטבע מטומטם. אתה מוכן לטוס
ולנחות עם טייס אוטומטי? אין טעויות. כאילו אם היו טעויות לא תדע שהיו. ומשום זה באו להנחה שנייה. פתאום, בטוח שיש מסדר. רק יש שניים. ולכן יש בלגן. כי איפה שיש שניים, יש מלחמות. אשר יש כאן שני משגיחים וממציאים, אחד בורא ומקיים את הטוב, ואחד בורא ומקיים את הרע. והרחיבו מאוד שיטה זו בראיות ומופתים על דרכם. כבר עסק בכך רבנו סעדיה גאון, באמונות ודעות שאנחנו לומדים. ולמדנו את זה גם בעבר. חז"ל מביאים את השיטה הזאת. זו שיטתו של זרתוסטרה. הורמיז והורמיז, כן. שיש שני כוחות שנלחמים זה בזה. למה זו שיטה יותר מתקדמת? משתי סיבות. א', כי היא אומרת שלמשגיח יש תבונה. זה מישהו, זה לא משהו. ודבר שני, שהעולם מתנהל על פי מוסר. יש טוב ורע. והרע נאבק, אבל בסוף מי ינצח? הטוב. בעולם של טבע אקראי אין מוסר. אין טוב ורע. כאילו, יש אנשים שבגלל שלא טוב, אז הם אומרים שאין אלוה והכל טבע, שהם נופלים בעצם מן הפח אל הפחד. כי בעולם שיש בורא לפחות עוד יש כתובת לתלונות. אבל בעולם שאין בו בורא אתה יכול לדפוק את הראש בקיר. זה הטבע. על מי אתה מורמר? זו השיטה השנייה. לכן היא יותר מתקדמת. אז למה היא לא מתקדמת לגמרי? כי יש שני כוחות שנלחמים זה בזה. ברור. יש שיטה נוספת שהיא בעצם תת שיטה של השיטה הזאת, ושיטה רביעית שאת שתיהם נלמד בעזרת השם בפעם הבאה. עד כאן להיום.